טוב, בוקר טוב, חביבי טל. איפה הולכים? איפה? כיוון ירושלים. בוקר טוב. בוקר אור, אחי. מה, יש משהו מעניין היום? יהיה הרבה דברים מעניינים. מה קרה, שלוש רפטורים? לא יודע, תגיד לי אתה, אז אתה עם השטויות. אני רוצה לשאול אותך, טל. לא? מה, זהו, אני בגדת בחבר'ה? לא. זה מה שעשית אבל, אחי. אתה עוד פעם מתחיל לפתוח מלחמות? למה? חס וחלילה. לא מספיק הכל השטויות. אני, תקשיב, אני כמו עיתונאי, שואל שאלות. זהו, זהו. אני לא בגדתי. אז לא בגדת, אני. זהו. יש לי גם את זה. וגם דאו. וגם את החשמלי. אז אתה נשאר, גם לי נשאר חשמלי, אני לא בגדתי באף אחד. לכן רציתי לשאול אותך, נו. אני פתחתי עוד סניפים. אני לא רציתי עכשיו להעליב אותך חס וחלילה. לא, חלילה. לא, ממש לא. יאללה. אני פתחתי עוד סניף פשוט. התרחבת.
אנחנו נאבדנו בדרך, חבל על הזמן. איפה הגעת? מגן יבנה יצאנו. מגן יבנה?